סובלים מפריצת דיסק, בלט, כאבי גב, עקמת? כואב לכם מאוד ואומרים לכם שחייבים לנתח? אז יש לנו חדשות בשבילכם. לנו יש פתרון לבעיה שלכם. אם הגעתם לכאן, כנראה שהכאב משבש את חייכם. משככי כאבים הם חלק משגרת יומכם, הוצאתם כסף, הפסדתם ימי עבודה, ראיתם מטפלים שונים וחשבתם שתאלצו לחיות תמיד עם הכאב. אבל קודם, כדאי לדעת, יש שני סוגי טיפולים מבעיות גב, טיפול פסיבי או טיפול אקטיבי. בטיפול הפסיבי, האדם אינו פסיבי, הוא אינו פעיל בתהליך הריפוי. הטיפול הפסיבי מטפל בסימפטום, כלומר בכאב, אך לא בשורש הבעיה, שאין בדרך כלל בעיות יציבה. הטיפול הפסיבי מתבסס על מניפולציות חיצוניות, כגון מכשור, לחיצות, דקירות או התערבות כירורגית, כלומר ניתוח. הטיפול הפסיבי נותן הקלה זמנית, אך הבעיה כמעט תמיד חוזרת. בטיפול האקטיבי, האדם שותף פעיל בתהליך הריפוי, כמו ביוגה טיפולית. הטיפול האקטיבי מטפל גם בכאב, אך גם בשורש הבעיה, כלומר בעיות היציבה. בטיפול האקטיבי, האדם לומד לטפל בעצמו גם כשכואב, ולא להיות תלוי במטפלים או מכשור חיצוני. מהטיפול האקטיבי אנו מצפים להקלה מתמשכת, כך שהבעיה נפטרת מהיסוד. הטיפול האקטיבי משכך כאב וגם מטפל בשורש הבעיה. האם ידעתם, בעיות גב כרוניות לרוב אינן נגרמות מתאונה, אלא נבנות לאורך שנים. טיפול סימפטומטי, כלומר פסיבי, כולל ניתוח, יאפשר אולי הקלה זמנית, אבל לא יועיל בטווח הארוך. אנו מטפלים בפריצות דיסק שחוזות גם לאחר ניתוח. בניתוח שורש הבעיה לא נפטר, לכן הבעיה חוזרת. אז מה הפתרון? במרכז ליוגה טיפולית נלמד אתכם לרפא את בעיות הגב שלכם בעצמכם. נדריך אתכם לטפל בעצמכם בזהירות וביסודיות, בתהליך שהוא מובנה, שכולל גם גמילה ממשככי כאבים. זאת ללא תלות במטפלים, או במכשור, או בעזרים חיצוניים, בשיטה שמוכיחה את עצמה בשטח. השיטה הזו היא ייחודית למרכז ליוגה טיפולית ואינה נלמדת במקום אחר. נשמע טוב? איך מתחילים? צור קשר איתנו עם המרכז ליוגה טיפולית לשיחת ייעוץ חינם בטלפון 03-647-0326 או למידע נוסף באתר שלנו www.yogatipulit.co.il.